هالبيت فيه معلول بين الصبر والتين، بالبال لما يجول وأتذكره من سنين، بفرفك إيدي وأقول أصحاب وين رايحين، الغربة مهما الطول حباب القلب راجعين. أنين ولاتي بيعفتي الناصر يفيع، مش بخاش إيبا مكورمي معلول. معلول زي كفار فلسطيني ليد نصرت شنهرس ب48، והמשפחה بخاش اللي عبرها ليه يفتي الناصر نصرت. فب48 כשהם עברו ליפתי נאסרי הם הרגישו כמו פליטים. אני יכולה להעיד על עצמי עכשיו שאני מרגישה שאני פליטה. באמת? כן. עד היום? כן. זה איך זה מתבטא? זה מתבטא בזה שמ-48 עד היום, ביפתי נאסרי למשל ביפיע, במועצה המקומית לא היה ראש מועצה שהוא ממעלול. אני אומרת את זה גם במובן החיובי. אני חושבת שיש סטטוס כאילו לאנשים שהם פליטים. כאילו סטטוס שהוא טוב, לא... יש את השייכות למקום, כאילו שהוא נלקח ב-48 ועדיין יש את התקווה לחזור לשם. יש את הקשר כאילו עם האדמה, יש את הקשר עם המקום הזה. יש חיבור בין הקהילה בגלל מה שקרה ב-48. אז כאילו זה... זאת אומרת, יש ממש קהילה של מה? יש קהילה, כן. כל שנה ביום השני של הפסחה יש טקס במעלול, בכנסייה, שבאמת הוא הטקס שמחבר בין הקהילה, ואני מדברת על הקהילה גם הנוצרית וגם המוסלמית. זה לא רק החג, זה גם החיבור של האנשים למקום. מה יש היום על האדמות של המשפחה שלך, נגיד? אין כלום. זה ריק. אנחנו קבוצה של צעירים ממעלול שהתארגנה, לחשוב איך אנחנו מתכננים את השיבה למעלול וגם לתעד את הסיפורים שהיו ב-48. באמת, כשמדברים על השיבה ועל שיבת הפליטים, אז תמיד זה משהו קצת רומנטי כזה. הייתה לכם איזושהי מחשבה פרקטית לגבי איך זה יכול, איך אפשר לממש את השיבה, איך הקהילה הזאת יכולה לחזור ולגור שם? כן, אז אני מאוד מתחברת למשפט הזה שזה באמת משהו רומנטי, אוקיי? כי השיבה עוד לא התממשה. זה הכפר ההיסטורי, אנחנו כן רוצים לשמר אותו ולהחזיר אותו לאיך שהוא נראה. ומסביב, בגלל שהיינו 800, בין 600 ל-800, היום אנחנו 7,000, אז אין מקום לכל האנשים האלה ככה, בתנאים האלה, בית ליד בית. זה סרטוט של מפה בריטית, לפני 48, איך שזה נראה. ואם אני לוקחת את זה כאן, אז יש את השימור של מה שהיה ב-48, וליד יש את הבניינים הגדולים. כאילו שאתה מדבר ברומנטיקה של זכות השיבה, יש אנשים שיסכימו, יש אנשים שלא, אבל זה עדיין רומנטיקה ותיאורטי. שאתה מדבר ברמה של לרדת לקרקע ולהסביר לאנשים שהיינו ככה, והנה תכננו, אוקיי, יש לנו טיוטה לחשוב ברמה מחשבתית רק עכשיו איך זה ייראה, אז פתאום אנשים כן מקבלים את הדבר הזה. למה זה נגיד חשוב לך? כאילו שמעלול תיבנה מחדש, והקהילה אני מניח תחיה שם, נכון? כאילו זה ה... לא בהכרח. לא בהכרח. אני לא חושבת שהעניין הוא באמת לחזור לשם, כאילו למקום ספציפית, לחיות שם, כי כל אחד עכשיו יכול לבחור איפה שהוא רוצה לחיות. העניין הוא שתנתן האופציה לאנשים, וזה חשוב ממקום אחר, ממקום כזה ש... לפלסטינים קם בתוך גבולות מדינת ישראל, צפוף. עיר אחת לא נבנתה, או כפר אחד לא נבנה מאז 48 עד היום. ויש את הספייס הזה, למה שאנשים לא יחזרו לשם?